בין דוכני האוכל והמסעדות למוקטע, בין בתי המלון והעסקים לפרלמנט הפלסטיני. יצאנו למסע ברמאללה בין 120 אלף התושבים לבין בכירי הרשות הפלסטינית, לנסות ולהבין איך ייראה היום שאחרי אבו מאזן. إن أمام سلطات الاحتلال الإسرائيلي عام واحد لتنسحب من الأراضي الفلسطينية المحتلة منذ عام 67 بما فيها القدس الشرقية. ברמאללה שוכנים מוסדות השלטון הפלסטיניים. מכאן, מחלון לשכתו שבמוקטע, משקיף יושב ראש הרשות אבו מאזן על העיר המכונה הבירה הכלכלית של הרשות. כאן מתקבלות כל ההחלטות. הרשות הפלסטינית תקעה שורשים כרשות מדינתית, התמסדה. היא חשיה, אנו פי المرحلة القادمة תקון قيادة פלסטינية لا تستمر نفس السياسات للرئيس أبو مازن أو حتى حماس تستولي على الضفة الغربية. هيك هناك سيناريو بالمؤسسة الأمنية الإسرائيلية. أولا يعني أرجو أن لا تشغلوا أنفسكم بالشأن الفلسطيني الداخلي. وإذا كنتم تخشون من المستقبل وترون أن القيادة الفلسطينية الحالية هي قيادة يمكن التفاهم معها فلماذا لا تتفاهمون معها؟ אני ממליץ לא להתערב בתהליך הזה. זה תהליך פנימי פלסטיני, הוא צריך להיות לנבוע מהכוחות הפנימיים הפלסטיניים. בישראל לא צריכה כאן להכתיר מלאכים ולא להוריד מלאכים. ביום שאחרי אבו מאזן בחירות דמוקרטיות אמיתיות לא יהיו בשטחים. לא יכול להיות. אז מה יהיה? ימנו מישהו? כן, יהיה שליט בובה שהוא ינצח על מאבקי כוחות. ראיס הסולטה יחתר הוא שעב הפלסטיני. בנתיכבת חורה. בנתיכבת חורה. אני לא אערף. ماذا سيختار الشعب الفلسطيني بعد سنة أو بعد سنتين أو بعد 10 سنوات هي بخيرات نزيهة أنا مكفي شيء بخيرات نزيهة العام الفلسطيني مجيء له سخوط الديمقراطية والعام تصريح لبخور مي هي يوشيف روش الله أكبر ولله الحمد. בחמאס מבינים שבחירות אולי לא יהיו לטובתם או שתוצאותיהן לא יכובדו, ומתכוננים לכל האפשרויות. אחד התרחישים הפסימיים יותר הוא השתלטות או ניסיון השתלטות של חמאס על הרשות הפלסטינית. חמאס רק מחכה. קודם כל אני אזכיר לך, 2007 חמאס זכה פה בבחירות. וחמאס עם כל הכישלונות שלו בעזה עדיין נתפס פה כמו שאומרו חמאס מענס. יום שאחרי אבו מאזן. חמאס ינסה להשתלט בכוח על הרשות הפלסטינית. הם ינסים כל פעם, אני מזכיר לך שהם ניסו לרצוח את אבו מאזן. הסכנה הגדולה ביותר ביום שאחרי היא חמאס, גם לישראל. חמאס זה מבית מדרשיו של האחים המוסלמים. אם תהיה סכנה שהחמאס יעלה, אנחנו צריכים למנוע את זה בכל דרך. אתרוקו מודו חמאס לנה. חמאס ג'וזו מן השעב הפלסטיני. ואנחנו לא יומכן אן נתחלה ען הדה ג'וזו. לא נוריד וסאיה מנקום ולא מן אחד. בינינו ובין חמאס יומכן אן נחול למשקלה פי איאם. למעשה המגן של הרשות הפלסטינית זה אנחנו, זה מדינת ישראל. עצם העובדה שאנחנו נמצאים בתוך השטח, עושים, כמו שאני אמר, את כיסוח הדשא כמעט יום-יום. חמאס לא יהיה לו את היכולת להיכנס לתוך המערכה הזאת. חמאס לא כמו עזה, חמאס ביהודה ושומרון הם בהרבה יותר חלשים. ואם חמאס תזכה? לא תזכה, אם תזכה אז אנחנו חייבים לכבד את ה... יש לכם בן גביר בכנסת, למה מקובל? תרחיש אפשרי נוסף אחרי אבו מאזן הוא מאבקי ירושה אלימים. בכירים ברשות הפלסטינית ומנהיגים מקומיים במחנות הפליטים ובערים המרכזיות בשטחים צוברים כוח ואוגרים נשק לכל תרחיש. האם עימותים אלימים ויריות בין תומכים של בכירים פלסטינים שונים אכן יקרו? תהיו עימותים, אבל אני מעריך שלא ברמה שכולם מצפים שזה יהיה. אני מניח שכבר עכשיו כל מי שתופס את עצמו כמנהיג פוטנציאלי, כבעל כוח, מתארגן, צובר קשרים. יכול להיות שיהיה שתיבקת מוסלחה? לא, לא יכבדו את תוצאות הבחירות ויהיה מאבקים בחברון, בשכם, בג'נין, יהיה יריות ובלגן? יכול להיות דבר כזה? יכול להיות, אבל... יכול להיות? כן. וואלה. כן, אבל מבחינתי זה يعني 20% יקרה לזה. هذه الخلافات لن تؤدي بالمستقبل الى اشتباكات مسلحه؟ لا. אז מי הם המועמדים המובילים להתברגות בצמרת הרשות הפלסטינית? מי יכול להיות יושב ראש הרשות הבא? יש דור שלם של הנהגה שנכנסו לכלא, שהתגרשו לחוץ. חמד דחלן, יש מרואן ברגותי, יש ג'יבריל רג'וב, יש נאסר קודווה, יש סלאם פייד, יש
הרבה מנהיגים פלסטינים. רמאללה היא הבירה הכלכלית ומרכז קבלת ההחלטות של הרשות הפלסטינית. כל מוסדות השלטון נמצאים כאן ברמאללה. וכאן גם מרוכזים היורשים הפוטנציאליים של אבו מאזן. ג'יבריל רג'וב, בכיר הפתח, נמצא כאן. מג'ד פרג', ראש המודיעין הפלסטיני, נמצא כאן. חסן השייח, הממונה על הקשר עם ישראל, נמצא כאן. מחמוד אל-עלול, סגנו של אבו מאזן בפתח, נמצא כאן. תאופיק טיראווי, ראש המודיעין לשעבר, גם יש לו משרד כאן. רק מוחמד דחלן לא נמצא פה, הוא גורש בעקבות ריב עם אבו מאזן. ג'יבריל רג'וב בכלל מדורה, במקור מדרום הר חברון. מג'ד פרג' מדהיישה, מחנה פליטים דהיישה, ליד בית לחם. מחמוד אל-עלול מקורו בשכם, ותאופיק טיראווי במקור מיריחו. למה זה חשוב? כי לכל אחד מהאנשים הללו יש תמיכה וגם לפעמים חמושים שסרים למהותם במקום הולדתם, וזה חשוב לשלב הבא. חבר'ה, זה לא העניין שלכם. אנחנו יודעים איך לנהל העניינים שלנו. ויש עוד מישהו שלטענת פלסטינים רבים יכול להיות יושב ראש הרשות הפלסטינית הבא, למרות שהוא בכלא הישראלי. ראש התנזים לשעבר מרואן ברגותי, הנושא עונש של כמה מעשרי עולם בכלא בישראל. מרואן ברגותי, זו אפשרות בכלל שהוא יהיה מועמד או ייבחר ליושב ראש הרשות ביום שחה אבו מאזן? כן, הוא יכול, בהחלט. הוא יושב בכלא. וגם מנדלה ישב בכלא, זה המודל שלו. מרואן ברגותי במקום הראשון. אבל הוא אסיר בכלא הישראלי. לא משנה, מנדלה היה אסיר. צריך לזכור שמרואן ברגותי יושב בכלא בגין שותפות או אחריות לחמישה מעשי רצח. כמדומן. אז נלסון מנדלה הוא לא. מוחמד דחלן, שמוכר לציבור בישראל, סולק מהשטחים כבר לפני כמה שנים בשל סכסוך אישי עם אבו מאזן. אם יגיע לשטחים, יעצר ויושלח לכלא. אנת אבו מאזן بتعرف تماما انه بدون انتخابات ما فيش رئيس فلسطيني بيجي بدالك باختصار شديد. حسين الشيخ הממונה על הקשר עם ישראל הצליח להתברג לראש הפירמידה ונחשב לאחד המקורבים ביותר לאבו מאזן בעת הנוכחית, אבל אין לו תמיכה ברחוב הפלסטיני. לן יאתי اطلاقا اي قائد ولا اي زعيم للشعب الفلسطيني لا ببروبוגנדה مصنوعه ولا ياتي لا ظهر دبابه اسرائيليه. צריך לומר כי אף אחד לא באמת יודע מה יהיה בשטחים ביום שאחרי. בפרק הבא נבדוק האם הקשר עם ישראל יישמר, האם התיאום הביטחוני יימשך, והאם חמאס יתחזק בשטחים ביום שאחרי אבו מאזן.